יודע חקלאי פיקח והוא הנחיל זאת לצבא שאת הזן יש לשבח ולהיטיב בהרכבה היטיב בהרכבה הוחלט ונלקחה שיבולת תרכיבו החרבות חמרה חמרה המערבולת יצא נחל השדות מזל טוב למושב זוהר! שזה יהיה פה מלא עצים וזה יהיה פה מלא ברכה וזה יהיה לו מלא לבבות. שיהיה פה שמח ויהיה פה הרבה הפתעות ויגדל פה הרבה עצים ויהיה פה הרבה פירות. זה יהיה תמיד מושב כיף. זוהר יהיה כיף, יישאר תמיד פה. שיהיה קשת בענן תמיד, ונהיה מאושרים, נהיה בריאים גם, שיהיה הרבה אנשים והצלחה וילדים המון. טוב למושב זוהר, שאנשים יהיו בריאים, מאושרים, שאלוהים ישמור אותנו. אור הכרוב ואור עטרת העגבניה לכידון. מאיפה אני זוכרת? פעם היינו הולכים בלי שוליים בכבישים, קצת יותר חורני קצת כזה. קיבלו אותנו בזמן הזה אמא של שוש ובאז קודם סיבו. אצלה החזיקה לי את התינוק שמנו היה בן חודש בזמן הזה. ואמרה לי, לכי תעשי סיבוב, אני אשמור על הילד כצרפתית. אז היה מוצא חן בעיניי, ואנחנו עשינו סיבוב, אנחנו הגענו אצל שוש ובאז. ראינו את המושב, עשינו את הסיבוב במושב. אז זהו, אנחנו החלטנו שכן. באיזה שנה בקהלי? 61. אני עוד לא נולדתי. מאז ומתמיד היה קטע של שכנות וחברות ומשחקים בחוץ ולא היה שאיפות גדולות ללכת לבחוץ, לקניונים והכל. נהנינו ממה שיש עם החברה ויש לנו מזל שמתאפשר לנו לצאת וליהנות בחוץ, אבל לחזור למושב זה ברור. אני במושב הזה גדלתי מילדותי, וההורים שלנו כבר אינם, זיכרונם ברכה, נשמתם בגן עדן. נשארנו אנחנו עכשיו ילדים, נכדים, חברים, דודים. הגיע הזמן, אחרי הכיף שקיבלנו מכה קשה, מה שקרה לנו, האסון האחרונות שקרו לנו, צריכים קצת להתאחד, צריך אחד לאהוב את השני, צריך לעזור אחד לשני, וזה מה שאני יכול להגיד. האהבה, קירוב לבבות, זה הדבר הכי חשוב, ורפואה שלמה לכל החולים, ובריאות לכל המבוגרים שנשארו לנו, שהם ששומרים עלינו, שיתנו לנו חיים ארוכים, נשמע עליהם רק בשורות טובות, וניפגש רק בשמחות. וזה מושב, תדע, שאני גדלתי בו, אני גדלתי פה. מאז שאני באתי לפה הייתי ילד צעיר. ותודה לאל, תדע, אני אומר לך, אני אהבתי את כולם פה, כולם אהבו אותי. זהו, זה המושב, תדע, שבאמת הוא טוב. אנחנו פה, תדע, מלוכדים כולם פה משפחה. יש לנו מושב מקסים, אנשים מקסימים, אנשים, אחים, משפחה, עוזרים. באתי מבית שמש. מזוהר אני הייתי בהיריון ברינה 4 חודשים. הגענו לפה, התחלנו לעבוד בחקלאות. وليت كل يوم نركب في العجلة ونمشي مع الناس. היינו עובדים טוב. הגענו למושב עושים בפברואר 56. אחר כך לא היה כלום, ונולד לי עוד חודשיים וכמה נולד לי בן, קוראים לו דובי, והכל קשה, לא היה לא ירקות ולא כלום, היה שנים, לא היה לנו אור, לא היה לנו מים. אחר כך ימים עברו והיו בסדר, נהיינו חברים טובים עם כולם במושב, הכל בחיירת, מה שאת רוצה לקנות, יש כסף, הכל תקנה, חיירת, הכל יפה, הכל טוב.
אפילו אמא שלי לא למדה. הזיכרון שלי במושב זוהר זה גן הילדים, זו גילה מימוני שהייתה מקבלת אותנו באהבה, בשמחה, כאילו אנחנו הילדים שלה. לעולם לא נשכח אותך, גילה מדהימה. מתי באנו לכאן, לא חשמל, לא מים, לא בתים. ואני עוד בהיריון, הבת שלי הגדולה. אבא שלי עוד לא נולד. כשהיינו עושים מעשה קונדס, היינו ממלאים למרסל עלה את הבית עם צינור, פותחים את הצינור של החצר, מכניסים אותו מהחלון, ממלאים לי ככה צפה במים. זה בעיקר הפרדס, והמסילת רכבת, ללכת לשם, לאסוף. וואי, אפרופו יש לי להגיד. לראות את סייד ולטייל קצת על הרכבת, זה זיכרון. גם זוהר, המקום הכי יפה בארץ. היה, אני לא הייתי שם בהרבה שנים, אני משערת שעדיין. וזהו, ילדות יפה, עם אנשים אהובים מאוד. אני לא זוכר. ילדות. זוהר מקום בטבע, שאני מאוד מתגעגעת לטבע, במיוחד להריח של הפרדסים שכבר אינם. פרדס שהיה ואיננו. כן. היו הרבה עושים חקלאות, נכון, הרבה עושים חקלאות. היה כיף. במושב את האנשים. אני אוהב הכל במושב. את כולם! חברה, נאמנות וייחוד. את המגרש כדורגל. אני אוהב את הפקאילה שלי עם הסבנה בצד. איזה טוב. נעים? תחשב קולט. מסתובב עם חברים. כשאנשים שואלים אותי איך זה לגור במושב, אני אומרת אין כמו מושב. מבחינתי אני באה הבית מהעבודה, אני אוהבת את המרפסת, את השקט שלי, את הכיף שלי, להיות בפינה עם הבן שלי. מבחינתי אין כמו מושב. קודם כל לחיים, לכולם. זוהר בשבילי, כבר אמרתי זוהר, כבר חיוך עלה על פניי. זוהר זה חבר'ה, אחלה חבר'ה, חום, אהבה, משפחה. שאני אוהב במושב הזה שהילדים מכיתה ז' עד י"ב, צבא, כולם ביחד, כאילו משותפים. את האחדות, את הכיף שכל אחד עוזר לשני, אין את זה במושבים אחרים. ואין את הנוער הזה שיש במושבים אחרים, שהם באמת ביחד, אחים, שהם עושים כל דבר ביחד באהבה. זה מושב מיוחד. המקום, זה מהשורש, להוציא מהשורש זה קשה. והכל טוב ברוך השם. כל החמימות של האנשים, שאין היום דברים כאלה, זה מאוד מאוד חסר. אין את זה בעיר. בעיר לא מכירים את השכנים כל כך. כיף לבוא לזוהר. תמיד כשאני באה לזוהר אני מתרגשת. את המקום, את החברה. באמת, אני אוהבת את המושב, את כולם. זה מושב, תדעי, שהוא הילדים שלנו, נוער שלנו, זה נוער הכי טוב שיש באזור. את כל הפעילויות החברתיות וזה. אני אוהב את הכל במושב, באמת. השכנים שלי. אבל תשדרי את זה. תשדר את זה. השכנים שלי הכי טובים בכל המושב. הוא אוהב את המושב עצמו, אוהב את האנשים. החברים, יש לי חברים. וילדים מבסוטים. אני הכי אוהב במושב את המטילדה, ואני מחכה כבר לגיל המתאים שנוכל להיכנס לשם. זה המטילדה. זה המקום הכי מיוחד שיש לנו במושב. מה מיוחד? שיש פה הרבה תחשבים, הרבה להבל. כל אחד והתחשבית שלו, וככה נוצרת כל התחשבית הגדולה בעצם. הגיבוי שקיים בין האנשים, החברים, עצם העובדה שקבוצה של ילדים ונוער עם הפרשי גילאים ממש גדולים יכולה להיות בעלת קשר שהוא יותר ממשפחה אפילו. המהות של האנשים, זה. 20 שנה. עוד 20 שנה. יש לי רעיון מעולה. יהיה פה יותר שתילים, יהיה פה אפילו מקום כושר. 20 שנה. עוד 20 שנה. יש לי רעיון מעולה. המגרש יהיה עם דשא ועם שערים יותר גדולים. 20 שנה. עוד 20 שנה. יש לי רעיון מעולה. זוהר ים
ימשיך להיות יפה כמו שהוא ויהיה יותר פרחים ויותר שמחים. אפשר להקים את המקום הזה כמו סיליקון ואלי. הייתי רוצה עוד 20 שנה לראות את המושב עם הפיתוח, עם כל הבתים שבונים על ידי האגם, וכל הילדים יחזרו למושב, כולם. אולי אם הצעירים יצליחו לעשות שינויים זה יהיה טוב, למה לא? למה אולי? ומה, כל שינוי שיהיה זה יהיה יפה. כרגע הוא יפה מאוד. עם הילדים שלי ברחבה. הרבה ילדים. חגיגה של בור. מערכת חינוך יותר טובה. לפי דעתי, אני חושב שהוא יתפתח יותר עם הדור החדש. אני מקווה שהוא יותר ישגשג, יפרח, יהיו יותר צעירים. יטופח יותר. שנאהב אחד את השני ונעזור אחד לשני. ולא צריך להיפגש רק באבלות, אלא גם בשמחות. מאחל שנהיה ביחד, אחווה ביחד. אכפת לו אחד מהשני, אחד לא יפריע לשני, ובזה נגמר כל הסיפור. יהיו בו הרבה אנשים, יהיה בו מלא דברים חדשניים ויותר כיף. הרחבה ופיתוח, בעזרת השם. מקווה שהכל יהיה יפה ושיהיה לנו שכונה חדשה ועוד משפחות חדשות. יותר משודרג, יותר גדול, יותר מענה. שיבנה ביתך ויבנו צעירים. טוב, מה שאני מצפה ממושב זוהר עוד 20 שנה זה לראות עצמי יושב במטילדה עם האנשים החדשים שיבואו לכאן בהרחבה. וכאילו שיבואו אנשים חדשים, וגם ככה אנחנו חברים כולם ביחד, ושיצטרפו לנו עוד אנשים. לא רוצים הרבה שינוי. ככה? את רוצה שישאר ככה? כן, ככה, שישאר באופי היישובי ככה. שיהיה לנו פה הרחבה בעזרת השם. ויהיה לנו בית בהרחבה, ילדים ומשפחה. יהיה ממש מגניב. ממש כיף. יקום חיה למשך זרע, וחקלאי יקרא אל בול, יש נחל שיודע. זוהר זה הבית שלי. זוהר זה הבית שלי. זוהר זה הנשמה שלי. כל פעם שאני עולה את העלייה של מושב זוהר, אני מתרגש מחדש, יש לי פרפרים בבטן. אין על מושב זוהר. המושב הכי יפה בדרום זה מושב זוהר, והמושב הכי טוב שיש בדרום. זוהר זה הבית שלי. זוהר זה הבית שלי, והחברים שלי הם הזה שלי. זוהר זה הבית שלי, ואין לנו מקום אחר. זוהר זה הבית. זוהר זה הבית שלי. זוהר זה הבית שלי ותמיד חוזרים הביתה. זוהר זה הבית שלי. זוהר זה הבית שלי. אני רוצה... זוהר זה הבית שלי. מזל טוב לזוהר. אנחנו הדור הבא. אנחנו הדור הבא. לזרום כדי לתת יבול, כדי לתת יבול, זה פירושו של משק עזר. יחסרה, ההורים שלנו הם מדברים טוניסאית, עברית, צרפתית, הכל מעורבב. סלטה משויה. חללם, בולט, מרמומה, קוסקוס. סלטה משויה. סלטה משויה. תחסד כפיך. בידו רבי זינו. התייחסת לימים. ود الفار يطلع حفار. ביטה. אמביטה. ביטה. בוטירה אמביטה. לא ראיתי אמביטה.